יש כמה דברים שאני רוצה לומר לכם, שבעיניי הם פשוט מדהימים על הארי. ברור לי לחלוטין שמה שאני אגיד לכם זה אפס קצהו של מה שהאריזה לימד, אבל זה משהו מדהים, משהו מדהים שהוא לימד, ואחד הדברים היותר מעניינים שכתבו עליו תלמידיו, שהוא היה יודע, היה לו אהבה לכל אחד ואחד מישראל, ולא רק אהבה, היה יודע להגיד לכל אחד את התיקון שלו באותו רגע. למצוא לו את הפסוק שלו, שמאיר אותו, מחיה אותו, הופך להיות בתוכו כמו מים מתגבר וכמו נהר שאינו פוסק. למה? מכיוון שהיה לו משהו בנשמה, שהיה לו משהו כולל. משהו שהיה לו נשמה כוללת, נשמה שמסוגלת לדבר לכולם. אז זה באמת דבר פלא. הארי חי בצפת שנה ושמונה חודשים. זהו. זמן קצר, נכון? אבל השנה ושמונה חודשים שהוא גר פה בצפת, פחות משנתיים, הוא הצליח לומר משהו שעד היום, במשך 450 שנה, הוא תופס את כל העם היהודי. שתבינו. כל סידור שתפתחו, נגיד הסידור הזה, נוסח הארי. נוסח ספרד זה נוסח הארי, נוסח חב"ד זה נוסח הארי. זאת אומרת, נוסח התפילה של רוב רובו של עם ישראל זה נוסח הארי. כל החסידות שאתם מכירים זה על פי תורת הארי. כל ספר התניא, כל ליקוטי אמרים של רבי נחמן, הכל לפי תורת הארי. כל מה שהגר"א חידש, כל מה שהרמח"ל חידש, כל מה שבן איש חי חידש, כל מה שאור החיים חידש, הכל משנה ושמונה חודשים. כלומר, היה לו כוח לגעת בנשמה של כלל ישראל. ובנשמה של כל אחד ואחד. זה משהו מדהים, מדהים הדבר הזה. איך אדם מסוגל בזמן כל כך קצר לעשות, לחולל כזה מהפך. אין הרבה אנשים שהצליחו לגוע בכל כך הרבה חלקים מעם ישראל למשך כל כך הרבה זמן. וזה לא הולך ומתמעט, זה הולך ומוסיף והולך. איך זה קורה? יש תיאור אחד, שאנחנו חייבים לשמוע אותו, וללמוד אותו, ולהבין אותו, כי הוא מדהים. הוא מדהים. אני רק אגיד לכם למה זה שייך לכם. יש סיפור שכותב אותו רבי חיים ויטל. שפעם אחת הגיע תלמידו רבי אברהם הלוי, אליו בשבת. ונכנס לבית של הארי, והארי ישן. שבת. עונג שבת. ורבי אברהם הלוי מסתכל עליו, הוא רואה שהוא תוך כדי שינה, שפתיו דובבות. אז הוא, אולי בחוסר רגישות, התכופף לראות, לשמוע מה הוא אומר. והארי התעורר, ואז הוא אומר לו, רבנו, מחילה, זה, לא התכוונתי. אולי, הכל בסדר, תירגע. אמרו לו, ראיתי שאתה מדבר, שפתיך דובבות. אמר לו, כן, זכיתי עכשיו להיות בהיכלות של מעלה וללמוד שם התורה. אז רבי אברהם הלוי התלהב, אמר לו, רבנו, היית בהיכל של מעלה, למדת תורה? אולי תגיד לי מה למדת. ואתם יודעות מה הייתה התשובה שלו, של הארי? מה התשובה הייתה? הוא אמר לו, חביבי, אם אני עכשיו ללמד אותך מה שלמדתי בדקות האלה למעלה, ייקח 80 שנה ואני לא אספיק. ואני זוכר שכשהייתי ככה בתחילת דרכי, ניסיתי להבין איך זה יכול להיות. איך יכול להיות שאדם ב-80 שנה קולט, בשתי דקות קולט משלכם וקולטים ב-80 שנה. ולעצמי אמרתי איזשהו משל מדהים. נסו רגע לחשוב, אם יבקשו מאיתנו רק לעשות מפה של צפת, בלי ככה, בלי שום אמצעים מיוחדים. אין לך מפה, אף אחד לא עשה מפה על צפת, תעשו כאן מפה על צפת. כמה זמן ייקח לכם למדוד את הרחובות?
למדוד את הזוויות, למדוד את העיכולים, למדוד את הכל. כמה זמן ייקח? כמה ימים. ימים, אולי חודשים, אולי שנים. אם רוצים שזה יהיה מדויק, נכון? לא משנה, ייקח זמן, נכון? תחשבו, למדוד את כל הרחובות, וכל הזוויות, וכל הפינות, ושיהיה מדויק, נכון? כשזה אנחנו בגובה האדמה. אבל אם תיקחו נגיד רחפן, שיעלה לגובה גבוה, ויצלם מלמעלה, דקה. נכון? אם אתה בגובה הנכון, יש לך את המנעד הנכון, אתה יכול בבת אחת לתפוס מה שאחרים לוקח להם 80 שנה. מה תגידו לי עכשיו, כבוד הרב, מה עשית לנו עכשיו? עשית תארי ענק ואותנו קטנות. נכון? אה? אז זה הסיפור הבא עכשיו. הסיפור הבא על הארי הוא סיפור שאמור לתת לכל אחד מאיתנו כנפיים כאלה, כנפיים אדירות. סיפור. אצל הארי זה הולך בסיפורים, כי זה תורת חיים. יש סיפור על רבי חיים, רבי יוסף קארו, שהיה מחותן שלו כידוע. ורבי יוסף קארו נכנס לבית מדרש יום אחד. תחשבו, רבי יוסף קארו, כל התורה מונחת על כף ידו. באמת, אין הרבה אנשים כמו רבי יוסף קארו בעם ישראל. גם כן, תחשבו, גם כן אדם שנגע בעם ישראל. נגע בעם ישראל דורותיו. כמה יש כאלה? כמה תספרו על כף יד? כמה אנשים הצליחו לגוע בעם ישראל ברמה כמו שרבי יוסף קארו נגע בעם ישראל? זה לא יאומן דבר הזה. נעצור את זה רגע את כל התלהפות, ורבי יוסף קארו יושב בבית המדרש, ונתקל באיזה קושיה. החברים שאיתו, לא ילדים, נכון? גאוני עולם כל אחד, שהתורה, שורקים את התורה ישר והפוך, כן? יושבים ועמלים, ולא מצליחים לפתור אותה, את הקושיה. יום שלם, כולם יושבים, מזיעים, מתאמצים, מתאגים, אתם מביאים מפה, זה ומשם, סוף היום, יש תשובה. תבינו, זה סיעור מוחות של הסלטה ושמנה של עם ישראל. יושבים כאן בצפת, מצליחים לפצח את ה... להבין איזו נקודה שהייתה נסתרת מעיניהם. הם יוצאים, ככה מרגישים, ככה שזכו, והנה למחרת יושב בא רבי יוסף קארו לבית המדרש, ומגיע אחד התלמידים שלא היה ביום הקודם. היה חולה, קופת חולים, יודע מה. אמרו לו, חבל שלא היית אתמול. אמרו, למה, מה קרה? הייתה פה קושיה גדולה, וישבנו, ועמלנו, והזענו, והתייגענו, וכולנו ביחד, בסוף הייתה תשובה. אמר לי, מה הייתה השאלה? אומרים לו, הוא ככה עוד לא מספיק להתיישב, עוד לא מספיק להזיע, עוד לא מספיק לחשוב, הוא אומר, רגע, התשובה ברורה, מה זה? הנה התשובה. ובשנייה, נביא את התשובה, מה שהם לקח להם כל כך הרבה דליים של זיעה. עומד רבי יוסף קארו בצד ורואה את הדו-שיח הזה, ובהלם, איך זה יכול להיות? יוצא מבית המדרש, כולו נסער, איך זה יכול להיות דבר כזה? פוגש אותו הארי ז"ל, ואומר לו חידוש מדהים. ומה הוא אומר לו? הוא אומר לו, אחרי שאתם הבאתם לעולם אתמול את החידוש הזה שחידשתם, הוא כבר פה. עכשיו, כל אחד יכול לקלוט אותו ברגע. עד שהבאתם אותו, באמת היה עטוף בקליפות, עטוף בקושיות, לא מבורר. עכשיו הדבר הזה מבורר. אתם שמות לב כמה עוצמה יש בסיפור הזה? זה אומר לכולנו, שכל החידושים שחידש הארי, איפה נמצאים? פה. כל ההשגות של הבעל שם טוב ופן, פה. כל ההשגות של אור החיים, פה. כל ההשגות של רבי נחמן, פה. אנחנו בדור שכבר הביאו לנו את ההשגות.
במעט מאמץ, נפתחים לנו המוחים. אז אם האריזה הצליח להגיע להבנות, לקלוט דברים שאחרים לוקח להם 80 שנה, אז גם אנחנו יכולים לראות את התורה, לא רק לשמוע אותה. זה החוכמה של התורה של ארץ ישראל. אל הארץ אשר אראך. אתה יכול לראות את עצמך. יש משהו שמשקף לך את החיים שלך. כי התורה היא באמת לפי האדם. זאת התורה, אדם, אומר הרמח"ל. זה כמו שאתה תרי"ג איברים, התורה היא תרי"ג מצוות. זה שיקוף שלך. אתה יכול לראות את עצמך בארץ ישראל. אז הארי הצליח. הצליח את זה, זה כבר קיים. וגם עכשיו גם אנחנו יכולים. וביום ההילולה של הארי צריך לזכור, כי יש לאדם נפש, רוח ונשמה. בדרך כלל, אדם שמגיע לציון של צדיק, הוא יכול להיות מואר מהנפש של הצדיק. אבל דגר מזה נקרא. יש ימים מיוחדים, שהוא לומד את התורה שלו, הוא זוכה להתחבר לרוח של הצדיק. וביום ההילולה של הצדיק, אדם יכול להתחבר לנשמה שלו. עכשיו אתם בצפת. השנה, כל שנה יש בציון של הארי ולג בעומר, כמה עשרות אלפי אנשים. השנה לא יהיה. יהיה סגור, יהיה זה, אבל תושבי צפת יוכלו להתגנב בהתגנבות יחידים. השנה שהולכת להיות? ביום ראשון הקרוב. אמרת לג בעומר. לא, יום ראשון הקרוב. אי אב. מוצא שבת הקרוב. שזה ההילולה שלו? זה יום ההילולה שלו, אי אב. אה? אין מצב שמישהו פה לא הולך. אין שום מצב כזה פשוט, זה לא ייתכן. וכזה אור, זה כזה אור הבן אדם הזה, זה כזאת עוצמה, זה כזאת תארה, שאי אפשר בכלל אחרי לתפוס אותה. אה, ואין בעיה לבנות להיכנס לבית כהן? לא, יש שם גשרים. אפשר להגיע לשם. אפשר ללכת על הגשרים, וזה לא... זה אפילו כאילו אתם מין בועה כזאת, אפילו לא בתוך בית עלמין. בדרך כלל נשים לא מומלץ בית עלמין, אבל פה זה קברי צדיקים, זה לא בית עלמין. בקיצור, זה במשך השנה? בהילולה במיוחד, אבל במשך השנה, בציון של הארי אפשר. בציון של הארי, של רבי יוסף קארו, של אנשים מסוגו. וזה פלא, פלא, פשוט פלא. אני אומר לכם, זה פשוט פלא. הנשמה שלו, האור שלו, החידוש שהוא הביא לעולם, זה כזה פלא שאי אפשר בכלל לתפוס. תקחו בחשבון שרבי יוסף קארו התפעל מהמדרגה שלו. רבי יוסף קארו אומר לאשתו, אחרי שהם השתדחו ביניהם, הילדים שלהם, הוא אומר לאשתו, תדעי לך, הוא כזה אור גדול שהדור אופיון לא יכול להכיל אותו. ואני לא יודע כמה זמן הוא יוכל לחיות. באמת, מיד אחר כך הוא נפטר. כי זה היה כזה אור, כזאת עוצמה, עם ישראל עוד לא היה שם. התורה שלו זה תורה של גאולה. פשוט תורה של גאולה. תורה של להוציא את עם ישראל, לא רק מגלות פיזית מהגלות לכאן, אלא גם תובנות. לא רק תורה של תעשה מצווה כזאת, תעשה מצווה אחרת. אלא שתתחבר לנשמה של התורה, לנשמתה דאורייתא. היום אנחנו חיים את זה? בוודאי. אנחנו מנסים, הרי כל התורה היום, כל התורה שאת למדת השנה כולה, היא לא רק ללמד אותך מה מותר ומה אסור. ניסו לחבר אותך לאור של התורה. זה היה השנה השלמה. תקחי את כל השיעורים ולמד כל השנה כולה, זה מה שלמדת. תעשי חשבון כמה מתוך מה שלמדת זה מה לעשות, וכמה מתוך מה שלמדת זה התוכן הפנימי. רוב מה שלמדת, למדנו כולנו. אנחנו לומדים כולנו. זה התורה של הארי. זה התוכן הפנימי של כל דבר שאנחנו עושים.
להתחבר לקדוש ברוך הוא, בוא תדבק. אהבת השם, יראת השם, שמחה בהשם. אתן לכם רק, אתן לכם רק קטע קטע מדברי הארי, תראו כמה שזה משמעותי וכמה זה חשוב. בשאר הכוונות, כותב הארי, אסור לאדם להתפלל תפילתו בעצבות. ואם נעשה כך, אין נפשו יכולה לקבל האור העליון, הנמשך עליו בעת התפילה. אדם רוצה שימשך עליו האור העליון בתפילה, תהיה בשמחה. אמנם, בעת שמתוודע וידוי ומפרט חטאיו, אז טוב להיעצב בלבד. זאת אומרת, רק בוידוי. אבל בשאר התפילה נמשך לו נזק נפלא גדול על ידי עצבותו. זה פשוט מזיק. נזק נפלא גדול. נפלא? נפלא, הכוונה נורא. לא נפלא בחיובי, נפלא בשלילי. טוב, זה הביטויים שלו, זה שפה טיפה שונה. כן? אבל צריך להראות לפניו הכנעה גדולה באימה ויראה. אתה מול השם, מצד אחד. אמנם תהיה בשמחה יתרה וגדולה בכל האפשר. גם אימה ויראה וגם שמחה גדולה, יתרה וגדולה בכל האפשר. הוא אומר, איך שניהם הולכים ביחד? כדמיון העבד המשמש את רבו בשמחה יתרה. ואם משמשו בעבדות, עבודתו נמאסת לפניו. בוא ניקח דוגמה יותר, שאני מביא לאשתי ארוחת בוקר. בזכות הקורונה יצא לי מדי פעם אוכל לארוחת בוקר. אז אם אני אומר לה, אין לי כוח, מה, טוב, אני אעשה לך, ביקש ממנה. זה נתקע לה בגרון, נכון? אבל אם אני אעשה לה חביתה הכי משובחת שיש, ואת הזיתים אני אסדר בצורה של זה, ואת הקצוץ בצורה כזאת יפה, ואותו אוכל. אבל במאור פנים, זה הכי טעים בעולם, נכון? פשוט. כך. כך, כך תפילה. אתה צריך להראות שאתה אהבת עולם. אהבת עולם. תפילה באהבת עולם. תפילה בשמחה הכי גדולה שאפשר. הכי גדולה והכי יתרה שאפשר. זה הארי כותב. הבנתם קצת מי זה? להמשיך? הלאה. וכמעט שעיקר המעלה והשלמות והשגת רוח הקודש תלויה בדבר זה. מישהו רוצה רוח הקודש? איך? מה זה תלוי? שמחה יתרה וגדולה ככל האפשר. ממה לשמח? ממה לא? להתבונן. זה שיש לך את האפשרות לדבר עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, והוא אוהב אותך אהבת עולם. זה לבד. מספיק לרקוד כל זמן שאתה ישנה. כל הלילה שאתה ישנה, צריך לרקוד. שקדוש ברוך הוא אוהב אותך אהבת עולם, מה יותר טוב מזה? שקדוש ברוך הוא לוקח אותנו כבבת עינו, מה יותר טוב מזה? שקדוש ברוך הוא גואל אותנו, מביא אותנו לארץ, מה יותר טוב מזה? שקדוש ברוך הוא מאיר לנו כל בוקר. שקדוש ברוך הוא מחיה אותנו כל רגע. שלט אתר פנוי מיני כל הזמן. אדם יכול רק מהמחשבה הזאת כל הזמן לרקוד בשמחה. מה עושה עם שאר הדברים? בטל באלף. שאר הדברים בטלים, מה זה, זה, זה. אם זה העיקר, יש כזה אור גדול. איזה זה פירור קטן. יאו, אתה לא מצליח לתפוס את האור. אין, זה עבודה, אדם צריך לעבוד על זה. זה העבודה של החיים. זה העבודה של החיים. אומר, אם אתה רוצה להיות דבוק עם השם, לזכות לרוח הקודש, או לנבואה בדור שבו זה שייך, או לתפילה שימשך עליו שפע מלמעלה, תהיה בשמחה גדולה ויתרה ככל האפשר. מה זה ככל האפשר? כמה אפשר? כל אחד. לא כל אחד. מה שיש בעולם, זה שלך. הכי שיש בעולם, את צריכה שיהיה להגיע לשם. הגעת חצי, גם משהו.
אדם צריך לומר לעצמו, אין לי, אני לא יכול להרשות לעצמי להיות בעצבון. חוץ מרגע אחד בתפילה, בוידוי, שזה חלק מאוד חלקי, שהוא נגיד 5% מהתפילה, 3% מהתפילה. זה הזמן היחידי שבו אתה מותר להיות בעצבון, על החטאים שעשית, כן, כל אחד מה שעשה, אבל הרגע הזה אתה חייב לשמחה גדולה ויתרה בכל מה שאפשר. בזה תלוי התפילה שלך, אם היא תתקבל או לא, בזה תלוי רוח הקודש. ואני אומר לכם, אני גדלתי בבית של הרב אליהו, כך הוא היה. הייתי בבית של אברום שפירא, כך הוא היה. שמעתי אנשים שהיו גרים בבית של הבבא סאלי, כך הוא היה. שמעתי עם רב אברום על החזון איש, כך הוא היה. הרב ציודה, כך היה. הרבי מחבד, כך היה. ראיתי. ראיתי. כולו מלא אור, כולו מלא שמחה, כולו מלא אמונה. זה בא בטבעי? בכלל לא בא בטבעי. החיים של הרב אליהו היו חיים פשוטים, הכי לא פשוטים שבעולם. סיפרה לי אחותו שבקושי היה לו מה לאכול כשהיה ילד. בקושי. אני שמעתי את זה גם מאח שלו. כמעט היה להם מה לאכול. היו חיים עלי קסקס. לא רק הוא, רוב התושבי ירושלים בתקופה ההיא. ככה על הקסקס היו חיים. ככה הם חיו. ממש. והמציאות שהייתה בירושלים בתקופה ההיא, עם הבריטים ועם הערבים, לא היה משהו. פרעות. כל הפרעות שלהם מכירות. זה מה שאנחנו מספרים, להם זה היה חיים. חלק מהחיים שלהם. אנחנו חיים היום לא בגן עדן, בעדן של גן עדן. לעומתם, בעדן של גן עדן. הם חיו בתקופה שהייתה שואה. זו התקופה שהם חיו בה. סיפרת לכם פעם מה כותב אם הבנים שמחה בבודפשט בשנת תשנדלת. להזכיר? או שאתם זוכרים? להזכיר? הוא כותב בשנת תשנדלת בבודפשט. זה השנה שבה כל המחות השמדה עבדו במלוא הכיתור. כל הקהילה שלו כבר הייתה בצדות המוות להונגריה, לפולין. שבה כבר כל בתי הכנסת נשרפו. שהילדים שלו, שילדות שלו, הכל הלך. הכל הלך. הוא כותב בשנת תשנדלת. בבודפשט, במרתף של בית כנסת, כי לא לעצמו הוא כותב, דרשה לקהילה. הוא כותב שם על כך שבספר נחמיה יש תיאור איך עם ישראל בוכה בראש השנה, איך עזרא ונחמיה עוצרים את הבכי, הופכים אותו לשמחה, כן? אל תעצבו כחדוות השם מיוזכם. איך הם מצליחים להפוך את השמחה לשמחה גדולה, שזה דבר נדיר בתנ״ך, יש מופיע רק 9 פעמים, הביטוי שמחה גדולה, ואיך הם מצליחים בסוכות שאחר כך להביא אותם לשמחה גדולה מאוד. זה ביטוי נדיר, פעם אחת בכל התנ״ך כולו. הוא אומר, דעו לכם, המציאות שהייתה בתחילת ימי בית שני, הייתה המציאות על הפנים. חצי מהעם נשאו נשים נוכריות, חצי שני מחלל שבת, מכל העם עולה רק קומץ לארץ ישראל, קומץ, 42,000. 42, אחרי הכרזת כורש, 42,000 עולים. מהחולשה הזאת כורש עוצר את הבנייה, עוצר את הקפאה לבניין בית המקדש. יש להם כל הסיבות שבעולם לא לבכות, אלא למרות את השערות. עזרא ונחמיה עוצרים אותם, אבל תפסיקו לבכות. מדמעות לא נבנה בית מקדש. התחילו לשמוח. על מה לשמוח, אומר לו? חיים על הפנים. כאילו, מה לשמוח? הוא מוצא להם את הנקודות לשמוח. והם מצליחים להפנים את מה שהוא אומר להם. והם שמחים, ומהשמחה הזאת נבנה הבית השני. הוא אומר להם, הרב טייכטל, בטח. הבית נבנה משמחה. אבל תמיד אומרים שבית המקדש השלישי עשה לי דמעות. זה שיר שאין לו שום מקום. באמת? כן?
זה שיר שאסור לשיר אותו לפי דעתי. הוכחה, יש אפילו הוכחה. פשוטה. הגמרא אומרת, מה בונה חורבה מחורבות ירושלים? עוד פעם תגידו. כל המשמח חתן וכלה, זה בונה את ירושלים. או, האבל על בית מקדש הוא יום בשנה. שלא נתבלבל. עכשיו זה 9 ימים. וגם מתאבלים בשביל לדעת מה הפסד. זה כמו התחנון. שלא נתרגע למצב שלנו. אבל חס ושלום שאדם יהיה בעצבון כל החיים שלו. חס ושלום. זה כדי שנבין מה צריכים, שלא נגיד, וואלה, יש לנו פנן פה בצפת, יש לנו אבואה ויש לנו פה מדרשה, ימי אותו משיח, זה הגאולה. לא, לא, חביבי, זה רק חצי. יש עוד חצי. בשביל זה יש 9 באב. שנתקן מה שצריך לתקן כדי שיהיה החצי השני. אבל לא כל החיים 9 באב. ממש לא. ממש לא. והייתי שמעתי פעם מרבותיי, שגם הבכי שבוכים ב9 באב צריך לבכות בשמחה. זה קצת עמוק, אני יודע, אבל זה נכון. לא בייאוש. אני נמצא בגאולה, נבנית ירושלים, חצי מהעם פה, וואלה, תודה גדולה לקדוש ברוך הוא. חבל שהחצי השני לא נמצא פה. בוא נעשה פעולות שהוא יבוא. אבל מתחיל בתודה. ברוך השם ירושלים בנויה, חבל שבית מקדש לא בנוי. ברוך השם עם ישראל חזק, חבל שהוא לא משתמש בכוח שלו מספיק. ברוך השם שיש כל יום פיצוץ באיראן. וכל היום מרסקים את ראש הנחש עוד פעם ועוד פעם. תודה רבה. אני כל, אם היה יכול, הייתי יכול, הייתי אומר כל היום נשמת כל חיים. אני אומר לכם ממש, אני כל השבוע מחכה לשבת להגיד נשמת כל חיים. על הפיצוצים שיהיו באותו שבוע. כל יום אני אומר מזמור תודה בשמחה. ממש, מחכה לומר מזמור תודה בשמחה. ממש, מחכה. כל יום לתפילת שחרית להגיד את המזמור תודה בשמחה. זה לא שאין לנו, גם בתשעת יום צריך להתפלל בשמחה. גדולה ויתרה ככל מה שאפשר. עקמה, אל תעוף. תדע לך, תדע, אתה בתשעת הימים. הוא כותב לך. בזה תלוי כל ההשגות הרוחניות. אז אל תשאירו את השיר של דמעות בונות בית מקדש, זה טעות. והדבר הזה אומר לא רק בתפילה. בכל מצווה שהוא עושה, הוא צריך להיות בשמחה גדולה, ובזה תלויה השגת רוח הקודש. ואל תבוז לעניין זה, כי שכרו גדול מאוד. אז בעצם לא, זה לא הדבר היחידי, זה אחד. אבל ככה מתחיל שעה הכוונות. הדבר השני, נקרא לכם. מה זה שעה הכוונות? שעה הכוונות זה הספר של תורת הארי. ספר תורת הארי נקרא עץ חיים, והוא מחולק לכמה וכמה שערים. יש שערים, אחד השערים ושעה הכוונות. שעה הכוונות הוא עסוק בכוונות שאדם צריך לכוון בתפילה. כן, שעה הכוונות. ספר מאוד מפורסם, כותבים תמיד את זה בראשי תיבות. אבל תפתחו טניה, מלא בשער הכוונות. תפתחו נפש החיים, מלא בשער הכוונות. או בשערים אחרים. יש כל מיני שערים. שערים שסידר אותם הבן של רבי חיים אביטל מתורת הארי. הארי כמעט בעצמו לא כתב כמעט כלום. כמעט לא כתב כלום. כל מה שהוא לימד, הוא לימד, כל מה שנכתב זה מה שרבי חיים אביטל כתב. שוב, הכל. הארי חי בצפת 8 חודשים, אבל לא כל 8 חודשים רבי חיים ויטל למד אצלו. היה תקופה שרבי חיים ויטל למד אצלו ולא קלט כלום. לא קלט, הוא לימד והוא לא קלט. הוא לא תפס. הוא ניסה, הוא לא קלט פשוט. עד שהוא אמר לו פעם אחת, אתה רוצה לקלוט? צריך לשתות מבערה של מרים. לקח אותו לטבריה, לכנרת, למקום שבו נמצאת בערה של מרים, נתן לו לשתות, רבי חיים ויטל מעיד, מאותו רגע נפתח לו המוח. למה? כי בעירה של מרים זה מעץ החיים. והתורה של הארי זה עץ החיים. זה
זה לא מה שאתה מבין, זה מה שאתה חי. שמחה זה לא מה שהבנת, זה האופן שבו אתה חי. זה, זאת אומרת, תפילה בשמחה, זה איך אתה חי, אתה, איזה חיים אתה חי. אנחנו לא, כאילו, לא באים להגיד מה לא טוב. בוא נאמר מה צריך לעשות. כאילו, אני מדברת על סיטואציה שאני פונה להשם במקום של קושי או במקום של כאב, ואז כאילו, מה זה ממש התפילה שלו? גם כשאת באה להתפלל במקום של קושי, נגיד, קשה לי משהו, בסדר? אז זה לא אמור להתחיל מהמקום של הקושי. זה אמור להתחיל מהמקום ההפוך. תודה לך, השם, שאני רואה. זה לא מרגיש אמיתי, זה מרגיש כאילו... מה לא אמיתי? את לא רואה? אני רואה. אז תגיד תודה, למה לא? כי אני... כי זה בא, זה באוטומט, מה? בוודאי שאת צריכה, אבל הקדמה אמיתית. אני עושה הקדמה למשהו ש... כאילו כי צריך לעשות. לא, כי צריך לעשות, אז זה חבל, אם זה כי צריך לעשות זה לא שווה כלום. אז זה בלי שמחה, זה בעול כזה. זה העניין. אבל זה לא נכון. אדם צריך... את רואה? כן. זה מתנה? כן. אז גמרנו, זה לא צריך להגיד תודה? לא, אבל למה זה עול? למה לא בשמחה? כי כרגע אתה שקוע בעצם. אבל זה אסור להיות שקוע בעבד. תהיה שקועה בשמחה. תהיה שקועה בזה שאת רואה, שאת הולכת, שאת נושמת, שאת חושבת, שאת עם ישראל, שאת בגאולה. אבל נגיד בזמן ביניים. נגיד עכשיו אתה אומר את זה, ואני אומר, טוב, מתחת, אני מנסה לדעת, זמן ביניים. בזמן ביניים השם לא מקבל את התפילה. עד שזה יבוא למקום שלך. זה לא עד שזה יבוא, אתה צריך לעשות, זה העבודה של האדם. בשביל מה הוא כותב את זה, ארי? כדי שנבין מה העבודה הרוחנית שלנו. נגיד, אני, אוקיי, אני, מה שקיבלתי זה בסדר, זה אותו, אני, ומי עכשיו אני צריך להיות בדיכאון כי אין לי את זה, שיגעון מה זה. פשוט שיגעון. סליחה שאני אומר, זה היה מה שיגעון. יש סיפור של הרב אליהו על זה. אבל אני ראיתי את זה בחיים הרבה פעמים. אני פשוט ראיתי את זה, זה פשוט נורא. אנשים שיש להם הכל, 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 והם צריכים כדורים נוגדי דיכאון. אני ראיתי את זה בעיניים, לא תגידו, ראיתי. ראיתי אנשים שיש להם בחשבון בנק שלהם 100 מיליון, 200 מיליון, 300 מיליון, מיליארד, 3 מיליארד, ראיתי. ראיתי. ראיתי אנשים, חסר להם משהו אחד. משהו אחד. הם בדיכאון. צריכים כדורים. כי הם לא מתבוננים. מה הדבר הכי חשוב? הדבר הכי חשוב. לא מתבוענים, הדבר הכי חשוב. הדבר הכי חשוב, תסתכל על הטוב שהקדוש ברוך הוא משפיע לך. הרב, שמחה גדולה מדי, זה לא גם יכול להיות שיגעון? לא. זה מביא רוח הקודש. שמחה שהיא האמיתית, שלא שמחה מזויפת. יש שמחה שאדם, מתוכו, מתוך התבוננות, לא שיש שמחה שאדם בכלים חיצוניים משמח את עצמו. אלא מה שאדם באמת שמח, מתוך התבוננות, עמל, זה עמל, בבקשה, תעמול. אבל תעמול ותשמח. ותגיע לשמחה, ואז התפילה שלך נשמעת. אבל, אני בן אדם, לא מצליח להחליט מה אני רוצה בחיים, ואני מרגיש שאני מתבונן בעצמי, ואני לא נתון. זה איזה נתון? אנחנו מציבים נתון, לא, כאילו, אנחנו מציבים נתון לא נכון. אנחנו לא יכולות לשמוח, עכשיו אלוקים תפנה את הכללים. לא, זה לא עובד ככה. הכללים עלה לטובתנו. והם אמיתיים, והם יכולים, וזה לא בשמיים ולא מעבר לים, לאף אחד מאיתנו. זה לכל אחד הדבר הכי קרוב שיש. בפיך, בלבבך לעשותו. ומי שאומר לנו אחרת, הוא פשוט משקר. זה הדבר הכי קרוב אלינו. לא בשמיים היא. מי שאומר שזה בשמיים, הוא לא אומר את האמת. לא מעבר לים היא. זה לא נמצא במקום הכי רחוק. הגמרא אומרת, גם אם זה היה מעבר לים, אני צריך לעשות את זה. אבל זה לא מעבר לים. זה גם לא בעיר אחרת. זה גם לא מעבר לקיר. זה גם לא של החבר שלי. זה אצלי. בפיך ובלבבך לעשותו. התורה מעידה על זה.
שזה ממש בהישג יד של כולנו. נכון, גם לעזור לאנשים אחרים שנמצאים במצוקה, חייב להיות בתוך שמחה. ברור. זאת אומרת... זה תמיד נקודה טובה. לא, זה נקודה טובה, הפוך. לא נקודה טובה. זה הכל טוב עם נקודה אחת חיסרון. זה בנקודה אחת של החיסרון זה. אז הוא אומר הארי, תבוא לתפילה בשמחה. אבל בכל זאת הרב, מציאות היא שאנחנו כן חווים דיכאון. אז אני חוזר ואומר. אנחנו לא בשליטתם. המילה הזאת לא בשליטה, זה פשוט מילה לא נכונה. הוא אומר, כשאתה אומר וידוי, לא רק על הבעיה שלך, גם על הבעיה של מישהו אחר. מותר לך להיות בעצב, בחלקיק הזה. לב נשבר בחלק הזה. בחלק הזה. זה החלק. אני לא מתעלם מהחסרונות, אני לא מדלג על הוידוי. יש וידוי. ופה אני כאן נמצא בצער. אבל התפילה כולה היא בשמחה הכי גדולה ויתרה שאפשר. ממקום של שמחה הכי גדולה ויתרה שאפשר, יש נקודת העצב, אתה עוזר. איך הרבי מחב"ד עזר לאנשים? מהמקום הזה. איך הרבי עזר לאנשים? מהמקום הזה. איך התפילה של הרב ליאון ישמע? מהמקום הזה. איך התפילה שלכם תשמע? שלכם, שלכם, שלכם. כשתאמצו את הדרך הזאת. ואז תוכלו לעזור פי אלף לאנשים מאשר אם תבואו בדיכאון. או ב-50% דיכאון. או ב-20% דיכאון. אני אומר לכם, אני גדלתי בבית של הרב אליהו, לא היה שם עצבות, לא היה לשון הרע, לא היה קנאה, לא היה שנאה, לא היה דיבור שלילי. לא שלא היה סיבות. אני יכול לומר לכם, בנות, היה, קחו את כל הסיבות שלכם ביחד, תכפילו ב-10, היה. אני ראיתי. אבל זה לא, הוא לא נתן בשום אופן לסיבות להציב אותו. לכן רבי עקיבא זכה למה שזכה, כי גם משכורת השואלים הוא בשמחה. ולכן הרב טייכטל זכה לכתוב ספר, אם הבנים שמחה, שם, בבודפסט, בשנת תש"ד. ספר שחולל מהפכה. כי הוא הצליח להגיד, איזה טוב השם, מה זה טוב השם? אתה בבודפסט, תש"ד. איזה טוב השם שעם ישראל חוזר לארצו, איזה טוב השם שירושלים כבר נבנית, איזה טוב השם שמתחיל קיבוץ גליות, איזה טוב השם שהארץ מתחתת פירה בעין יפה, איזה טוב השם שעם ישראל מתחזק, איזה טוב השם שהגאולה מתחילה. וזה בדיוק רבי עקיבא. וכך בונים את עם ישראל. ואם אנחנו רוצים לבנות את עם ישראל, אנחנו חייבים לדבק בהנחיה של הארי הקדוש. הרב, אז לא הבנתי, בתשעה באב עצמו ובתשעת הימים וכל זה. אין עניין להתאבל ולהקציבים? יש עניין לזכור את החסרון, אבל מתוך תודה, לא מתוך עצבות, מתוך תודה. אז אנחנו לא מנגנים, אבל אנחנו שמחים, שמחים על מה שאנחנו פה. יש לנו כל כך הרבה סיבות לשמוח. השמש מהירה, אומרים תודה רבה על השמש המהירה. השם אוהב אותנו אהבת עולם, אומרים תודה רבה על אהבת עולם. אומרים כל פסוקת הזמרה כל יום, מחקו את פסוקת הזמרה בתשעת הימים? מחקו את ברכות קריאת שמע בתשעת הימים? מחקו את ברכות השחר בתשעת הימים? לא שמעתי. אפילו בתשעה באב אומרים אותם. ואפילו בתשעה באב אומרים פסוקת הזמרה. ובראש חודש אב אומרים הלל. לא מספיק ברור? לא מספיק ברור? שבראש חודש אב אומרים הלל? עוד פעם לומר? בראש חודש אב אומרים הלל, בתשעה באב אומרים פסוקת הזמרה, ברור?
כן, נקנה נגינה. אז יש איזשהו, אנחנו לא, לא מתעלמים מהעובדה ששואלים הולכים בהר הבית. אבל אי אפשר גם להתעלם מהעובדה שירושלים בנויה. אי אפשר להתעלם מהעובדה שגל עלייה בדרך לארץ ישראל. זה הארי. זה הארי. כולו הארת פנים, כמו שאתם שומעים בשם שלו. כולו הארה. זה הארי. כולו אמיר פנים. יש תיאור ארוך שהוא מתארים איך שהוא אומר לרבי חיים ויטל, תדע לך, הדבר הכי מסוכן שיכול להיות לאדם זה כעס, עצבות. אתה גומר את כל ההשגות הרוחניות שלך בכעס. כך הוא היה. כך הוא היה. ענווה, קדושה, שמחה, מידות טובות. יש תיאורים איך הוא היה משמח את אשתו. רוצה לשמוע? כן. כן? קרא לכם. מה? נגיד את זה בישיבה. לבוחרים בישיבה. אתם תעשו את זה בתנאים של הירוסים שלכם. אתה נוהג מנהג הארי לגבי יחס לאישה. ובעניין הנדיבות והוותרנות ראיתי למורי ז"ל שלא היה חושש בעצמו להתכבד במלבושים נעים יותר מדי. הלכנו לבושים פשוטים. חאקי, ג'ינס, לא יודע. גם במאכלו היה אוכל דבר מועט, אבל במלבושי אשתו היה זהיר מאוד לכבדה ולהלבישה, והיה מפיק כל רצונה, גם אם לא הייתה ידו משגת כל כך. רוצה את בעל כזה? עוד פעם לקרוא? אבל במלבושי אשתו, היה זהיר מאוד לכבדה ולהלבישה. מה שאת רוצה? איזה בגד שאת רוצה? בשמחה. והיה מפיק כל רצונה. מה רצית? נביא לך. גם אם לא הייתה ידו משגת כל כך. היה מתאמץ לשמח אותה. נכון שאתם רוצות לנהוג בית עם מנהגי הארי? ממש. אני רק אומרת, הנקודה הזאת זה נקודה של חיים אמיתיים. זה עץ חיים. והתורה שלו הזאת ואחרת, היא לאט לאט מושפעת ומחלחלת בלב עם ישראל. 450 שנה זה לא באותה מדרגה. כשאריזה לימד את מה שהוא לימד, היו יחידי סגולה שמסוגלים לקלוט את הדברים שלו. כשאני הייתי נער, מי שלמד את תורת הארי בכל ארץ ישראל, לא יודע אם היה 100. לא יודע אם היה 100. לא היה. תורת הארי, כשאני הייתי נער, לא היה. אולי 100. היום? לדעתי יש עשרות אלפים. אני פוגש. אני פוגש אנשים. כשסבא שלי למד את תורת הארי, מי ידע? היה בין הבודדים שלמד. בין הבודדים שלמד. זכיתי שסבא שלי כתב פירוש של תורת הארי. שוב, זה בין הבודדים שכתב פירוש של תורת הארי, זה הוא. היה בעל תשובה. התחיל הכי רחוק שיש. וזכה, להתקרב, ללמוד, להשיג. זה לא משנה איפה נולדת, איפה היית. תתקרב, יהיה לך. אני לא הכרתי את הסבא שלי, אבל שמעתי מדודי, גם אבי לא הכיר אותו. הוא נפטר כשאבא היה צעיר, כשהסבא היה צעיר. כשאבא שלי היה צעיר, אבא שלו נפטר, אז הוא בקושי הכיר אותו. אבל אחיו הגדול, שאלתי אותו פעם, תגיד לי, תספר לי על סבא קצת. הוא אומר לי, הוא היה האדם הכי שמח בעולם. ולכן הוא זכה, או משהו זכה. ואם זה בדור ההוא, תחשבו בנות, זה לפני קום המדינה. אם זה בדור ההוא, בדור הזה,
זה פי אלף יותר קל. בגלל זה יותר קל שיכנס ללב נשבר. מה זה? כי אני מתפעת לא רק על עצמי. כי זה נורא נפוץ בעולם. מה? בדור שלנו. הרבה יותר בקלות נכנסים ללב נשבר. ברור, זה טעות. זה המבחן שלנו. אם אנחנו רוצים להביא גאולה, זה המפתח. זה לא רק בחתונה כל המשמח, חתן וכלה, כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים. זה כל יום בחיים. כל יום בחיים אתה יכול לשמח, אין השכינה שורה, אלא מתוך, לא מתוך עצלות, ולא מתוך עצבות, ולא מתוך שחוק, ולא מתוך דברים בטילים, אלא מתוך שמחה של מצווה. ואומר תנא דבי אליהו, מעיד אני עליי שמיים וארץ, בן איש, בן אישה, בן קטן, בן גדול, בן גוי, בן יהודי. לפי מעשיו שורה לברוך הקודש. זאת אומרת, אין מי שפה יכול לומר, עליי לא תשרה ברוך הקודש, אני לא במקום הזה. כולנו במקום הזה. לפי מעשיו, ולמדנו עכשיו מה זה מעשיו. זה בהישג יד של כולנו. הרבה יותר ממה שהיה בהישג יד לפני דור אחד, הרבה יותר בהישג יד למשל לרב טייכטל בשואה, הרבה יותר בהישג יד ממה שהיה לארי הקדוש, הרבה יותר בהישג יד ממה שהיה לרשב"י, הרבה יותר בהישג יד ממה שהיה לרבי עקיבא. והם זכו. אבל אין אנשים שהטבע שלהם יותר שמח מאנשים שלהם. לא. זה מילה שהיא יצרה. להגיד לא אני, הוא, כי אני נשמה מקליפה דעצרות, זה לא נכון. זה הפך התורה. הפך ההפכים של התורה. אנחנו, הנשמה שלנו מקליפת השמחה. לא מקליפת, מליבת השמחה. כל אחד פה, הנשמה שלו מליבת השמחה. זהו. ואם אתם רוצים להתפלל ביום ראשון, על מה תתפללו? על זה. תדעו לציון של הארי, תדעו רבנו, אנחנו מבקשות שהשנה תתפלל עלינו שנזכה למקום הזה. חזקו ואמצו מאוד.